וכאילו בשנייה וחצי אני כבר קורע אותה, אני כבר כאילו לא עניין אותי החולצה, קורע אותה, מחלק אותה לחמישיות, שישיות, ופשוט מתחיל לעשות לכולם חוסם עורקים, ובאיזשהו שלב אני מבין שאני החובש של החבורה, אז שמים עליי קסדה. מתחילים להבין שאני צריך לנוע בין כולם, ואני שמים עליי קסדה, פה אני מוכשר כבר לחובש. מתחילים להגיד איפה יש טוש, איפה יש זה וזה, ואז פשוט כבר זה עולה עוד רמה, שכבר רושמים לאנשים על החטאים כמה זמן. טוב, אני עם כל זה, פתאום באים אליי ואומרים לי, בונה, אתה נראה פעיל, אתה יודע מה לעשות, תגיד, אתה יודע להפעיל טנק? אני אומר להם, כן, בלון שלן שלי, כאילו אני מבחינתי יודע להפעיל. I don't want to rule or conquer anyone. I should like to help everyone if possible. Jew, Gentile, black man, white. We all want to help one another. Human beings are like that. אז שלום, שמי חן, חן מזרחי. הייתי בטבח המטורף הזה שהיה ביום שבת, ב7/10/23. קצת אספר על עצמי, אני גר ברמת גן, כל החיים הייתי מתגורר ביפו, 8 שנים לא הייתי בארץ, חזרתי בלילה קורונה. ככה עשיתי המון בחיים מבחינת טיולים בוא נקרא לזה כיף. מסיבות, תמיד הייתי שם או מארגנים מהמסיבות או עובד במסיבות, אבל תמיד הייתי בגרעין של חיי הלילה. היום אני מנהל את ג'וזי, המנהל האישי שלו. מה עוד אני יכול להגיד? אני אוהב אקסטרים, אתה יודע, אתם יודעים, אין לי פחד או דברים כאלה של עצירה רגע לחשוב מה קורה. בן 34, הספקתי דבר או שתיים בחיים, כמעט עבדתי בהמון עבודות. ובמסיבה הייתי אמור להיות מנהל בקסטייג'ים, מנהל בקסטייג' של אומנים שבעצם צריכים להגיע, לדאוג להם לשתות, לא איזה תפקיד שצריך להביא עליו כסף, אבל אני עושה את זה מאהבה, כמובן לצנת חיי הלילה והטרנס, כולם חברים שלי, הדי-ג'אים הכי חזקים בעולם הם יושבים אצלי בסלון פעמיים בשבוע. אז ככה שאני מכיר את כולם ופשוט רציתי לדאוג להם שיהיה להם שתייה והכל תקין ושמעלים אותם בזמן והכל. אני הגעתי בסביבות 5:30 נראה לי, 5 המסיבה, אפילו לפני שקצת התחיל להתפוצץ, המסיבה התפוצץ, אבל לפני שהתחיל להיות מלא המסיבה, הגעתי עם חבר שלי מימון, נמרוד, הגענו בסמארט, שכאילו שחשבנו לברוח, אז אמרנו שאנחנו נהיה עוד יותר חשופים עם סמארט כי היא ממש קטנה. הגענו למסיבה, כולם עשו לי טלפונים לפני, שיחקתי Call of Duty, זה מצחיק לשמוע, אבל שיחקתי Call of Duty עד איזה 3:30 עם חברים שלי מגרמניה ומשוויץ ומספרד, והם צחקו וכאילו צחקנו על זה, אבל אמרתי להם, לא אמרתי להם על מה שיקרה, אבל כאילו היה לנו סשנים ממש חזקים וצחקנו על זה שזה לא יכול לקרות במציאות הדבר המטורף הזה שקיים ב-Call of Duty, ובסוף אחרי שחזרתי ונצלתי בחיים אז הלכתי להם ואמרתי להם, שומעים? כאילו חייתי Call of Duty לאיזה יום, זה היה מטורף. הגעת ב5 בבוקר למסיבה? כן, הגעתי ב5 בבוקר, ב5 באתי, אמרתי ממש שלום לאחיות של חבר שלי שנרצחו, גילינו על זה אתמול, שלשום. ממש, כאילו הם דיברו איתי ב3:30 שהם נכנסו למסיבה, אני אמרתי טוב, הם שם, אני חייב ללכת, הכל, חייב להראות את הפנים שלי גם וזה, לא רציתי ללכת, אבל בסוף איפשהו כנראה מלמעלה הייתי צריך ללכת ולהיות שם. אז ב5 הגעתי ככה למסיבה, נכנסנו צ'יק צ'ק, אמרתי לכולם שלום, כולם זה, נכנסתי לבמה האחורית, חיפשתי את יגיל,
אני שותף שלי הגיל בבית כבר 3 שנים, המארגן של המסיבה, כל החבר'ה של המסיבה, כל המארגנים בעצם יושבים איתי פה גם 2-3 בשבוע, חברים ממש טובים שלנו, שחלקם בחיים וחלקם לא. ופשוט התחלתי להגיד לכולם שלום, הלכתי לבמה מאחורה, שמתי את התיק שלי, התחלתי להתארגן, הלכתי להגיד עוד פעם שלום לכולם, לראות איפה יגיד, לראות שכולם בסדר וזה, להגיד לכולם שלום, ובעצם חזרתי חזרה לבמה. כשחזרתי חזרה לבמה, התחיל עוד לא, הוצאתי מצלמה, ואז הלכתי לבמה לצלם את הדי-ג'יי שמופיע, אני אוהב אותו, ארטיפקס ירין. הלכתי אליו ובעצם אמרתי לו וואלה שלום, כאילו ראיתי אותו לפני ומתי הוא עולה, כי כאילו אני אמור לדאוג להם ואם הוא רוצה משהו לשתות, אז אמרתי לו אוקיי, בוא, אם הוא רוצה משהו לשתות, פתאום התחלתי לצלם במצלמה, באמצע הצילום שלי כבר אני שומע מלא טילים ומלא עירותים, אנחנו לא מבינים מה קורה, אני ממשיך לצלם עם המצלמה של 360, באמת מסיים סרטון, פתאום שוטר רץ לעברנו, צועק צבע אדום, צבע אדום. אני אומר לירין תוריד את המוזיקה, ירין לא מבין מה קורה, נימי מגיע, אומר לו להוריד את המוזיקה ולצעוק צבע אדום. אז הוא מוריד את המוזיקה ורואים אותי אפילו באיזה סרטון שצועק צבע אדום, תשתתחו על הרצפה. תוך כדי המולה המון אנשים בורחים הביתה. ברגע שהרוב בורח הביתה, אני יורד מהבמה, חיברתי להם גם את המיקרופון, לא היה לשוטר מיקרופון לדבר ולהגיד דברים, אז פשוט חיברנו להם מיקרופון זמני, והתחילו פשוט לפנות את הקהל תוך כדי המיקרופון, משם ירדתי לבר, היה עוד פעם אזעקה, ועוד פעם אנחנו בתוך מתחבים ליד המקררים, כולנו ככה לא הבנו מה קורה, פתאום אנחנו שומעים בטלפונים של החברים, שהיה יריות בצירים, בציר אחד. אז יגיל ישר הבין את הפרובלם, תפס איזה רכב וישר נע לכיוונם, וזה הפעם, כאילו, לפני האחרונה שראיתי את יגיל ככה שהוא בא להציל אותי. אחר כך אני נשארתי, בעצם רצתי לחפ"ק. החפ"ק המשטרה, הוא היה ממש סמוך לבר, הוא היה בצד האחורי של המסיבה. זאת אומרת שהוא הכי קרוב לעזה. החפ"ק של המשטרה, זה של המכבי אש, החפ"ק של האבטחה ושל מכבי, איפה שהשתי אמבולנסים עמדו שם. הגענו לשם, בעצם כולם התחילו להתחבא בחפ"ק. בתוך החפ"ק התחיל להיות צפוף, כי כולם בעצם שוכבים, אפשר לזוז, אין ציר פנוי אפילו לזוז אם צריך משהו. ואז פשוט אמרתי לשוטרת, היו שם 3 שוטרות, רק עם יד על האקדח, כאילו לא עם אקדחים שלופים, ואז אני מתחיל לקבל דיווחים עם השוטרת, אני אומר לה, יש משהו שאני יכול לעזור, היא אומרת לי, כן, קח את הקשר ובעצם תדווח מה קורה. אני בינתיים מתחיל לדווח מה קורה בקשר, רושם, אני אפילו לא זוכר מה רשמתי מרוב הזיכרון שלי ככה לא שמה. אני מתחיל לרשום, כי זה היה בדיוק 2 שניות שהתחלתי לרשום, ואז אנחנו מתחילים לראות מלא יריות לכיוון החפ"ק. כולם מתחילים לצרוח, לא יודעים מאיפה זה יוצא, חלק מהאנשים יוצאים מהחפ"ק, חלק מהאנשים לא, השוטרת מתחילה יוצאת החוצה עם האקדח כמובן, אני עדיין עם הקשר של השוטרת, לא מבין מה קורה, רוצה לצאת, ואז כאילו היא אומרת לי, תביא את הקשר, היא צועקת להם בקשר, תשלחו לי צוותים, הם יורים פה על החפ"ק, ואז איזה ערבי עונה לה בכל, אני בדרך אלייך, בערבית. משם הבנתי שהחפ"ק כבר לא בטוח. אני משם אומר מה אני עושה, ואז חושב בעצם הולכים לאוטו. עדיף להיות בתנועה בתוך אוטו, משהו ממוגן, מאשר להיות חשוף. לוקח את חבר שלי, מיימון, אומר לו בוא, אנחנו רצים. עכשיו אנחנו מתחילים לרוץ לכיוון האוטו, שזה הכניסה בצד הסוף. כאילו, אם היינו מאחורה, אנחנו צריכים לרוץ קדימה. זה לעבור את כל המסיבה, ממש, לחצות אותה. מלא אנשים רצים, ואז אנחנו מגיעים ופשוט פוגשים גדר. כשאנחנו פוגשים את הגדר, אני פשוט רואה איזה 30 איש מאחוריי, צועקים, וואו, איך נפרוץ אותה? אין מה לעשות, צריך לעבור מסביב.
כי צריך לעשות מסיבוב, אין איזה יציאה ישירות מהגדר לבחוץ. אז מה שעשינו זה פשוט, לא עשינו, אני עשיתי, פשוט פרצתי את הגדר עם הידיים, כמו בסרטים ממש. תפסתי את הגדר, אני רואה אותם, את כל הגדר נפרצת מהזה, וזה גדר ברזל מטורפת, כאילו. ובזמן הזה פשוט הבנתי את כולם, שכולם מנסים לקפוץ מהגדר, הגדר מאוד גבוהה, אז פשוט שפרצתי אותה, גם מיימון יכל לעבור, כי מיימון לא יכל לטפס את הגדר. אז פשוט התחלנו לרוץ לכיוון האוטו, אני כמובן התחלתי עם העדר לרוץ כמה שיותר ולהתחבות בתוך כמה שיותר אנשים. רצים לכיוון מזרח, ואז מתחילים לשמוע יריות גם מצד ימין, גם מצד שמאל וגם מאחורה. אז כולם פשוט ממשיכים ישר לרוץ, מגיעים לחנייה של הרכבים, שזה יציאת חירום, מגיעים לרכבים, ואז מהרכבים כולם ממשיכים לרוץ, אני גם ממשיך לרוץ, אבל מיימון נשאר לי מאחורה. הוא התחבא שם ברכבים, גם סאסי היה ברכבים שם, תכף אני אספר, אנחנו נגיע לזה, אבל הגעתי בעצם עם כל חבורה, אני רואה את אודי מהבר, ואני רואה אנשים שאני פשוט לא מכיר. ואז אמרתי, רגע, אני יודע שצריך פה לשמור על כולם, אבל יש לי חבר רגע מאחורה, מה אני צריך לעשות? התקשרתי אליו ואני אומר לו, מיימון, איפה אתה? הוא אומר לי, אחי, אני בחנייה. אני מבין שאני צריך לרוץ עכשיו קילומטר אחורה. טוב, אני אומר, טוב, מה עושים? קילומטר אחורה. אני עוד לא מתחיל לרוץ ועושה פזצתות. לרוץ, כולם מתחבאים כבר בעצים, כולם כבר בתוך ההתחבויות, פלאפונים, זה, כל אחד והצילומים שלו. אני בטלפון, הוא איתי בטלפון, ואני רץ ועושה פזצתות, עד שאני מגיע לגבעה כזה, מתקשר אליו, אני אומר לו, איפה אתה אבל בחניה, איפה? אז הוא אומר לי, אני ברכב הראשון לפני הירידה. אני עולה קצת מהגבעה, אני רואה אותו ליד האוטו, ורואה את האוטו של סאסי, או של עידן טרבלסי, מונה, אבל כאילו מונה, ויש את מיימון בחוץ, שהוא בלי אוטו ובלי כלום. אני הולך ישר למיימון, אני אומר לו, מיימון, מה אתה עושה פה? הוא עושה לי, תוריד את הראש, יש פה מחבלים מקדימה. המחבלים כנראה נחתו או משהו כזה, או לא יודע איך הגיעו לשם אופנועים. אני בינתיים הולך לסאסי, אני שואל, בא לראות מי שם באוטו. רואה את אופיר, עומרי, עידן טרבלסי, בן דוד של עומרי, וסאסי. ויגאל, סליחה, יגאל אבוטבול. אוקיי, אני רואה שיגאל נוהג, אני אומר להם, טוב, אני רואה את האוטו שלהם פוצץ, אני אומר להם, אפשר להיכנס? הם אומרים לי, אחי, תוריד את הראש, יש פה מחבלים, לא, אל תגיד כלום. אני חוזר חזרה למיימון, פתאום איכשהו מגיע אוטו של משטרה, מאיזה ימין, שמאל, לא יודע מה, הם אומרים מחבלים, הגיע אוטו של משטרה, ואן כזה גדול של 9 אנשים, אני אומר למיימון, בוא עולים לאוטו. השוטר אומר לי, אחי, אין לי מקום. עכשיו, האוטו ריק, כאילו רואים את האוטו ריק מלמעלה. אז בסוף הוא אומר לי, אני פותח את הדלת, אני רואה כולם שכובים על הרצפה בפזצתות. זאת אומרת, אין מקום לזוז באוטו גם. אני נכנס למושב הקדמי, יש מתחתיי מישהי שקוראים לה רון. אם זה נכון, אני כבר לא זוכר את השמות. ואז אני אומר למיימון, כנס מאחורה, חייב, דחוף, לעוף מפה. אני מכניס את מיימון מאחורה, בסוף אני גם לוקח גם את עומר ישראל שישב ליד חבר שלי. אני לא יודע אם סבבה לספר את זה, אבל אני אספר, אולי תוריד את זה, כאילו, אבל הסיפור הוא שאיפה שעומרי היה וישב בצד הקדמי של האוטו, בצד של יד הנהג, אז הם ישבו, אחד ישב ככה ואחד ישב עליו. ועליו זה היה עומרי, ואת עומרי הכנסתי לאוטו שלי. והבן דוד של עומרי קיבל, מי שישב במושב הזה קיבל מלא יריות. אז ככה שהצלתי פה, כבר הצלתי את החיים של עומרי, כבר הבנתי שהצלתי כבר למיימון וכבר לעומרי איזה 2 אופציות של חיים כאילו. טוב, עולים לאוטו, מתחילים לנסוע, כמובן האוטו המרצדס אחרינו, האוטו של עידן אחרינו, אוטו לבנה כמובן, אתה יודע, היא נראית קצת כמו של הפלסטינים האלה, אבל אתה יודע,
היא כאילו... מרצדס של פעם כזה. לא מרצדס של פעם, מרצדס חדשה, אבל זה נראה כאילו איזה רכב של חמאס. אז כאילו לבן, וכולם באו עם לבנים, אז קיצר אנחנו התחלנו לנוע, והשוטר שואל אותי לאן ללכת, לאן הולכים. אני אומר לו, וואלה, אני לא יודע אפילו לאן לנסוע. אז הוא בא, אומר לי, אולי דרך כיסופים, בוא נלך לכיסופים, שזה יותר להיכנס לעזה. ואז אנחנו איכשהו מחליטים להיכנס לכיסופים, כאילו ללכת לכיוון כיסופים דרך השטחים, דרך השטח. מתחילים ללכת דרך השטח, מתחילים לנסוע, פונה ימינה, מתחילים לנסוע ימינה, שמאלה, מגיעים לשטח של מטיילים, ויש ואדי. מתחילים לנסוע, פתאום אני רואה אנשים שמטיילים בוואדי, אני מסתכל עליהם ממש חשוד, ופתאום אני אומר לו, זה מחבלים, זה לא חיילים, זה לא כלום, שום מטיילים, תיסע מהר. איך שאני אומר לו מחבלים, הם קולטים אותנו, אני קולט אותם עם פסים ירוקים וקרחות, ילדים קטנים וגדולים, 4, מכוונים עלינו את הנשק, מתחילים לירות. פה מימון ועומרי קיבלו כדור. מימון קיבל כדור ברגל, ועומרי קיבל כדור 2 סנטימטר מהלב. הם מתחילים לצרוח לי באוטו, קיבלנו כדור, אנחנו ממשיכים לברוח מהם, מגיעים לאיזה צומת, אנחנו לא מבינים מה לנסוע, ימינה או שמאלה, ואז השוטר אומר לי, טוב בוא ניקח שמאלה, זה לפי הווייז, פונים שמאלה, איך שאנחנו פונים שמאלה, מתח יריות שלנו מצד ימין ומשמאל, כאילו האוטו בינתיים קיבל יריות רק מאחורה, עכשיו הוא מקבל מימין ומשמאל, כאילו אנחנו פשוט עוברים ויש מתח צולבת מטורף, אנחנו פשוט עוברים אותו ומגיעים לטנק נטוש, אבל שיש בו ישראלים שעומדים, שכבר מתחבאים מתחת, איזה 10 איש, 15 איש, ועוד איזה 4 אנשי צבא שמטפלים. אז עכשיו שאני אומר אנשי צבא, אני מתכוון לאחד מהצבא עם מדים, אחד בלי מדים דתי, שעם נשק 9 מילימטר, הצבא עם מג, עוד שוטר שהוא לכיוון דרום מופנה הנשק, כאילו אנחנו פשוט מקוטרים, כאילו אם אנחנו בינתיים שוטרים, ועוד 2 שוטרים שאיתנו, ועוד אחד לא יודע, מההבטחה כנראה, שהיה גם אחד מהחמושים של המשטרה, לא יודע, ממשהו שהיה שם, מהביטחון. מה שקרה שם, אני מגיע, ואז אני רואה איזה מישהו שהוא בכלל היה במסיבה, אני מכיר אותו מהמסיבות, וכנראה בסוף התברר לי שזה אח שלו. הוא ואח שלו תפסו שם פיקוד על החבר'ה האזרחים, ובעצם הטנק פועל, אז אתה לא שומע כלום, אתה שומע בואו ככה. אנחנו רק עוצרים לידם ופותח את החלון, ואני אומר לו, אחי תגיד, מה קורה? לנסוע ישר, לנסוע אחורה, מה? הוא אומר לי, צאו מהאוטו, הם פה בקו ירי ישיר. אני עוד לא מתחיל להגיד קו ירי ישיר, אנחנו אוכלים איזה 8 יריות לתוך האוטו, פה אני נפגע מהירי. ואני גם בצורה מקופפת של, שתבין, זה לא, הירי שלי הוא בדיוק ככה. עכשיו, אני בצורה מקופפת שאני יושב פשוט עם הראש ואני מחזיק לאית היד, אז אני פשוט כאילו ברמה שהכדור עובר פה, מעל הראש שלי. ואז אני כמובן, לא, כאילו אני עדיין עם הראש איתה, ואז אנחנו מבינים שיש מלא יריות, ואנחנו אומרים, טוב, כולם צריכים לצאת ולברוח. עוד לא אומרים את זה, מקבלים טיל לתוך האוטו, שהוא פוגע במנוע, עכשיו אמרתי לך, זה טרנזיט, זה כזה, זה של 9, אז כאילו הוא פוגע במנוע, ועובר לי מעל הראש, ויוצא מסוף האוטו, ומתפוצץ בסוף הזכוכית של האוטו. שמיימון ועומרי עדיין שם, והם קיבלו את כל הרסיסים, ועומרי קיבל עוד כדור בירי הצולבת. לעומרי היה 2 כדורים. טוב, הבנו שהאוטו מתפוצץ, מלא עשן באוטו, מיימון צועק לי מאחורה, כולם צורכים, כולם זה, אני בא לצאת מהאוטו, אפשר לצאת מהאוטו כי השוטר פרק, והמפתחות של האוטו אצל השוטר, וגם בניידות וגם במכוניות חדשות, האוטו ננעל פשוט. אז האוטו ננעל ואנחנו בתוך האוטו ומלא עשן, אז אני שברתי את הציר של הדלת והתחלתי לצאת, הוצאתי את רון. איך אני מוציא את רון? אני הולך מאחורה, ופשוט מסתכל, יורד מהאוטו, מסתכל איפה מיימון, רואה את אלה שישבו, 9 שישבו מתחת במושב השני שלי לידי, בעצם מתקשים עם הדלת, אני עוזר להם עם הדלת, פותח להם את הדלת, ובעצם שומע את מיימון ועומרי צועקים מאחורה, כי הם לא יכולים לצאת. אז עומרי קופץ מהחלון ויוצא, מיימון קופץ מהדלת
של החבר'ה ההם, השניים שיצאו, הוא קופץ פשוט משם, הוא מדלג איזה 2 מושבים ויוצא החוצה, ואז כולם פשוט שוכבים לי מתחת לטנק. כשכולם מתחילים לשכב מתחת לטנק, אני רק מבין מה קורה ואיפה אנחנו נמצאים. כמובן שהטלפון שלי לא היה עליי, הטלפון שלי היה בתוך האוטו. טוב, אמרנו, אתם יודעים, אנחנו כבר באמצע אזור מלחמה, אנחנו כבר באמצע מלחמה, אנחנו אומרים, זה אמור כל רגע הכוחות אמורים להגיע לפה ולהשתלט על העניינים. כאילו זה כל רגע, אתה אומר רגע אולי עכשיו, רגע אולי עכשיו, רגע אולי עכשיו. וכל רגע הוא נצח. טוב, אני רואה שפתאום יוצא לי אני על הרצפה, מבין שחברים שלי פצועים, אני קודם כל מבין שאני חשוב, אבל נכנס מתחת לטנק. ישר מתחת לטנק, לא רואה בעיניים, ישר מתחת לטנק, מתחת. אומר אני לא מעניין אותי מה, שלא יפגעו בי קודם כל. עכשיו ואז המוח שלי אומר לי, תשמע איך אם עכשיו דופקים טיל נ"ט לטנק או RPG עכשיו, אני נשרף. זה לא יכול לך בדיוק להיות מתחת לטנק. אז אמרתי לעצמי מה אני עושה, אמרתי להם אני חייב לצאת. והבנתי שאני גם מאוד פעיל, לא יכולתי לשבת רגע. ואז אני יוצא החוצה, אני רואה את עומרי במצב קטטוני, מכניס אותו מתחת לטנק, אומר לו שכב פה, תהיה פה, אני יוצא, מישהו אומר לי, הבחור, שזה שרבי, הבחור הזה, שטיפל בעצם את התקשורת שלנו מול הצבא, שהצבא הוא מטר מאיתנו, אבל אנחנו לא שומעים אותו כי כאילו ירי שלנו, אנחנו לא יודעים אם זה ירי שלנו או ירי שלהם, אז אנחנו צריכים להבין שזה ירי שלנו וזה לא ירי שלהם. אז מה שקורה זה, הוא פשוט אומר לי, הוא מדווח לנו אם זה ירי שלנו או ירי שלהם ומה הם צריכים. אנחנו היה לנו משקפות ליד הטנק, חטפו את 2 חיילים שהיו ליד הטנק. אנחנו בעצם מתבצרים ליד הטנק, שוטר מפה, 2 שוטרים משם, מג והשוטרת מאחורה. בינתיים אנחנו מבינים שאין לנו מים, אין לנו אוכל, ואני מבין שהשעות כבר מאוחרות מתחילות לעבור ואנחנו מתחילים לאכול מכות של שמש. באיזשהו שלב, אפילו אני יכול להגיד לך איזה 10 דקות, שאני עד שיוצא מהטנק, עד שהתחלתי לטפל בעומרי, פתאום הוא הבין שאני מטפל בעומרי, הבחור הזה אומר לי, אחי תגיד, מה, אני צריך ממך עזרה, תעשה לכולם חטאים, חוסם מעורקים, בעצם אני מתחיל לעשות חוסם מעורקים עם בגדים שלהם, אז אני מבין שחסר לנו חוסם מעורקים, אני ישר מוריד את החולצה, קורא את החולצה שלי, כאילו חשבתי לרגע, בוא'נה, חולצה חדשה, אבל כאילו המחשבה הזאת הייתה לשנייה, וזה כאילו באמת חולצה שקניתי אותה, אמרתי וואלה, חולצה קטלנית, אני יודע שהיא לא תלך, 100%. וכאילו בשנייה וחצי אני כבר קורא אותה, אני כבר כאילו לא עניין אותי החולצה, קורא אותה, מחלק אותה לחמישיות, שישיות, ופשוט מתחיל לעשות לכולם חוסם עורקים, ובאיזשהו שלב אני מבין שאני החובש של החבורה, אז שמים עליי קסדה. מתחילים להבין שאני צריך לנוע בין כולם, ואני שמים עליי קסדה, פה אני מוכשר כבר לחובש. מתחילים להגיד איפה יש טוש, איפה יש זה וזה, ואז פשוט כבר זה עולה עוד רמה, שכבר רושמים לאנשים על החטאים כמה זמן. טוב, אני עם כל זה, פתאום באים אליי ואומרים לי, בונה, אתה נראה פעיל, אתה יודע מה לעשות, תגיד, אתה יודע להפעיל טנק? אני אומר להם, כן, בלון שלן שלי, כאילו אני מבחינתי יודע להפעיל. ואז אומרים לי, שומע? אין פה איזה, לא כזה פשוט, היית טנקיסט בעבר, אתה יודע? אמרתי להם, לא הייתי בחיים. אז כאילו אומרים לי, וואלה, אז לא, אז עזוב, זה מסובך קצת. בכל מקרה אנחנו מגיעים פשוט לרמה של זה שאומר לנו לאזרחים איזה ירי, אז הוא גם מתפקד על הירי, זה אומר שהוא אומר למג לתת 2 יריות, לכדורים הרגילים לתת 2 יריות, לכדורים הרגילים זה 9 מילימטר, ולנשק הקצר שזה ה-M16 יורה 2 יריות. 2 יריות, כולם יורים 2 יריות, שהבינו שאנחנו, יש עלינו כוח אש. ואנחנו עדיין מקבלים מהם כוח אש. אחרי איזה 20 דקות, שעה, מקבלים פצמרים לתוך השדה. אנחנו לא בשדה, אנחנו על השביל, מקבלים פצמרים לתוך השדה, רואים עצים עפים. רואים מלא עוד ילדים מגיעים אלינו, כמובן, שמים אותם איתנו, שואלים אם הם פצועים, רובם לא היו, חזרו אלינו.
משם בעצם אנחנו מבינים שגם נגמר לנו היריות. אז צריכים להביא את היריות מהטנק, מגיעים, נכנסים לטנק, מביאים את היריות, ופשוט היריות לא מתאימות. הכדורים לא מתאימים אז הם בכלל כדורים למג. אז זה לא כדורים ל-M16 ונגמר לנו הכדורים ב-M16. אחד האנשים שם ביקש מאיתנו חילוף, להתחלף בנשק כי הוא כבר לא שמע. אז אני פתאום מוצא את עצמי דורך נשקים ופתאום מתחיל להיות על הציר, ותוך כדי גם אני מבין שפתאום צריך לטפל בפצוע, אז עוד לא מספיק לראות ואני כבר הולך לפצוע אחר, לטפל בהם כי הם יוצאים לנו מהיערות פשוט, מהשדות. אז עוד פעם, הוא קצת נרגע, חזר, אני חוזר לזה, בעצם מטפלים את זה, פתאום מגיע המכונית של משוריינת של המשטרה, של משמר הגבול או משהו שהיה שם, ומתוכה בעצם יוצאים 3 שוטרים, ויש שם בחורה שתקועה באוטו. האוטו לא מניע יותר, לא יודע, הוא אכל כנראה איזה RPG, לא הייתי בעצם בסיטואציה, אבל ממה שסיפרו לי זה האוטו אכל RPG והוא לא יכול לזוז. כמובן לא התפוצץ או משהו כזה, אבל הוא השבית את המנוע. אז אני מבין שיש גם אוטו שעכשיו מושבת לנו מצד ימין, והם אוהבים אותו של משטרה, הוא בולט להם, אז הם אוהבים לפוצץ אותו. בסוף יושבת בחורה בתוך האוטו, שכנראה דרסו אותה, קרה לה משהו ברגליים, לא ראיתי פיצי ירי, אבל ראיתי שהרגליים שלה היא לא עומדת. ואני פשוט אומרים לי, לך תביא אותה. אז אני עכשיו דופק ריצה, פזצת לתוך הכביש עמוס, אני רואה רק עשן מהכל סוג, אני רואה מלא יריות מכל הצדדים, לוקח אותה בידיים ופשוט רץ איתה לאיפה שהטנק. שם אותה ליד הטנק, והיא אומרת לי, אני לא יכולה שתשכיב אותי, אני יכולה רק לשבת, כואב לי הרגליים, אמרתי לה, אנחנו באזור מלחמה, את תשבי. מוריד אותה, ומחזיק לה את היד ואומר לה, תהיו חזקים, מצמיד אליי מישהו ואומר לה שתהיו איתה. ככה בינתיים אנחנו שומרים על החבר'ה שלנו, אחרי איזה שעה, אפשר לומר, מגיע יגיל עם כוחות צבא, 3 ג'יפים. איך שמגיעים, אני מתחיל לפנות את מיימון, את עומרי, הם פצועים קשה. יש לי עוד בן אדם שהוא הצטלם עם רביד פלוטניק, כולם ראו אותו, עם כיסא גלגלי. היה לו 2 יריות פה, כל היד שלו פשוט בחוץ, וזה הראשון שעשיתי לו את החוסם עורקים שלי. פשוט סיבבתי, והוא הרי הראשון ששמחתי לראות שהוא גם יצא בחיים, כי הוא הייתה בטנגן. הוא בעצם, אני מבין שאין לי כל כך ברירה, אני צריך לפנות את הפצועים הקשה קודם כל, ואחר כך לטפל בפצועים הקל, שזה גם אני בקלים, ואני צריך להמשיך לתת ולתפקד. אז מה שעשיתי זה פשוט הגיע המ"פ של הפלוגה, שחבר ליגיל, והם הביאו כבר התעסקו עם יגיל בכל הפשיטה ובכל הדבר הזה שהם צריכים לפשוט לכל הפסטיבל. אבל הוא אמר לי, שומע, יש לי המ"פ בא ואומר לי, אני צריך אותך שתיקח לי 2 חיילים שהם פצועים קשה לתוך הג'יפים ותעופו מפה. אני עוד לא מספיק להקל, אני אומר לו, אני אעשה את זה. ואז אני לוקח את הפצוע הראשון, קוראים לו מתן, והוא היה פצוע באמת קשוח, שהוא היה פצוע ממש קשה. פשוט מחבק אותו, והוא היה בתוך שיחים, בתוך כאילו, זה לא איזה משהו שהוא על הכביש, אתה יכול להרים אותו רגע וזה קל. זה כאילו עשיתי שם, השתמשתי בכל השרירים שהיה לי בגוף. לא יודע, הלכתי בצורת צפרדע, לא יודע איך הרמתי אותם. מתוך הקוצים, הכל, כאילו, הכל. פשוט חיבקתי אותו והרמתי אותו כמו ילד. שאתה מרים ואתה פשוט הולך עם הילד הזה, ואני הולך איתו לתוך המיגונית. לתוך המיגונית של הצבא, היא מאוד קטנה, הרכבים המשוריינים. אז היא מאוד קטנה, אז אין לי גם איפה לשים אותו כל כך, הוא לא יכול לשכב. אז אני כאילו מקפל לו את הרגליים, מקפל לו את הידיים, ואני פשוט הולך רק איתו מחובק, עד שהוא לא היה בתוך הרכב מוגן. שהבנתי, לא עזבתי אותו, את החיבוק. ואז המ"פ אומר לי, אחי, עשית מספיק, אתה יכול לנסוע. האוטו רק מחכה שניסע. אני אומר לו, חכה רגע, אני הולך להביא גם את ההוא השני. כי ראיתי שהם בסחרחורת, אין כאילו עם מי לדבר. אני יורד, מביא את השני קצת מתעכב לי, אומר לי, כואב לי, תן לי להתהפך, כואב לי, משקפיים, אתה יודע, אשכנזי כזה, תן לי להתהפך. אני אומר לו, בסדר, להתהפך. טק, תופס אותו, מרים אותו, הוא לא מאמין איך אני מרים אותו, עוד שנייה אני מרים אותו ברמה כזאת, קצת כואב לי. מרים אותו ופשוט סוחב אותו איתי לג'יפ השני. לג'יפ השני פשוט לא היה מקום מרוב הפצועים שהיה לנו שם, אז פיניתי אותו לרכב אזרחי כדי שהוא יוכל לשכב.
תחשוב, האנשים באים עם אאודי חדשות, הכל דם על האוטו, כן? הכל כאילו, כל המכוניות דם, הכל פצועים בשטח, אני אומר לך, לא ראיתי, הכל מסביבי אנשים מתים, כן? מסביבי אנשים מתים. שנייה לפני שאני בכלל מוציא את הקטע הזה שאני רץ אליהם, המ"פ, אז אני רואה שהצבא השתלט, אז אני קצת הולך לכביש ושם לב, פתאום אני רואה שתי פלסטינים הולכים בשדה. אז אני אומר לחייל, אחי, תגיד להם לבוא לפה, מי אלה? תירה בהם. אז הוא אומר לי, לא, מה פתאום? הם בלי נשק. אמרתי לו, שומע, תביא את הנשק, אני יורה. אני לא רואה אף אחד, הם עוד שנייה רצים לפה עם פצצה, מה, אתה מטורף, אנשים מטורפים. קיצר, הוא אמר להם, וואקף, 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 בסוף קיצר עוד פעם, החבר'ה שם גם באו לשם, עצרו אותם, שמו עליהם אזיקים. אז זה כאילו סיפור בתוך סיפור שעלה לי ככה בין לבין. אני הולך לחייל, אני אומר לו, אחי, אני רואה אותם, הוא אומר לי, אני רואה, אבל הם לא עם נשק, אני עושה לו, אז מה שהם לא עם נשק? אתה מבין שהם כאילו עוד שנייה עם סכין ואתה גם מת. מי עצר אותם? החייל שהיה, ואמרתי לו, אחי, תכוון אליהם, אנחנו שרמוטה, תכוון. אל תראה ממטר, אמרתי לו. קיצר, איך קוראים לזה? אני בינתיים מפנה את הפצוע השני, כמובן לוקח אותו לאוטו, ואז הם מתחילים לטפל בו, הוא מאבד הכרה, שם לו סתירה, יש לי סתירות של החיים באותו יום, לא יודע איך, שם לו סתירה ומעורר אותו. גם לעומרי שאיבד הכרה ליד הטנק, נתתי סתירה, נתתי לו תפוזים, אמרתי לו לשבת, וברגע שהוא ישב הוא התאזן. הוא לא יכל לנשום לי, היה לו כשהם מלא דברים, כאילו החברים שלי נופלים לי בידיים, ראיתי אותם הופכים ללבנים. פשוט שהתחלתי לשים לכולם סתירות, לא יודע, כולם כנראה ממש. אלוהים אמר לך להושיב אותו. אלוהים אמר לך להושיב אותו. מישהו אמר לי להושיב אותו, מישהו אמר לי להוציא אותו מהטנק. ופשוט משם, אני עכשיו מתקדם עם האוטו הצבאי, ואז פתאום פוגשים, האוטו הצבאי הראשון שהיה מלפנינו, פתאום פונה שמאלה לרעים. ויש צוות מימין של חיילים שלנו, שאומר לנו לא לנסוע ישר, יש שם חבר'ה, יש שם עדיין מחבלים. אז הג'יפ שלי עוד פעם דופק פרסה, כאילו אני עוד פעם חזר על האש, אני אומר וואי, הסיוט הזה לא נגמר. עוד פעם שהוא חוזר לאש, אני אומר לו טוב, יאללה מה קרה, אני רואה לידי גרנייד לנצ'ר, זה רובה רימונים שאני שרוף עליו צחק איתו במשחק. כאילו זה אני יודע לכוון איתו, בוא נגיד שההוא עם ה-RPG לא יודע לכוון יותר טוב ממני. אני מתחיל להחזיק אותו, גם זה מפריע למתן על הראש, כי הוא בזה אני מחזיק אותו ככה, ואני אומר זהו, אני עכשיו כאילו אם קורה משהו, אני תופס את הדלת ואני פשוט יורק, כי מתן הוא יושב גם לי בצורה מסוימת שאני לא יכול להיות במצב טק. אני אוקיי, אני אומר מה זה יוצאים, ואז פתאום רואים עוד פעם את הממם אומר לך, שומע? אני מוציא אותך מפה. בוא אחריי. הוא חובר לאוטו שהאזרחי, שהוא השוכב שם, ואומר לי בוא אחריי. עם הג'יפ הממוגן. הוא עם אוטו אזרחי, אני עם ג'יפ ממוגן, שנוהגים שם כמובן חייל, אבל אנחנו רצים. נוסעים. איך שאנחנו נוסעים, עוברים את מחנה רעים. עכשיו, הסיפור שלי מתגלגל כי אני מכיר את הכל. אלה ששחררתי באוטו הראשון, נסעו לרעים, ושם התחברו מחבלים. אז הם נשארו שם עוד 4 שעות. זאת אומרת, אם אני הייתי אמור ללכת לשם, הראשון, הייתי מתחבא עוד 4 שעות. איכשהו הגענו לאיזה מקום רגע מבטחים, ואז עשיתי עוד פעם חילוף לרכב אזרחי. הרכב אזרחי, אני לוקח אותו, והרכב צבאי חייב לחזור לשטח, כי יש שם מלא תחמושת ומלא זה. אני עוזב את הגרנייד לודג', קודם כל יורד עם הגרנייד לודג' ככה, מזה, ההוא מהצבא אומר לי תחזיר לו את זה, ואני לוקח את האיש צבאי לתוך המתן, לתוך האוטו, מתחילים לנסוע. מתן יושב גמור באוטו, הוא רק צועק לי מכאבים, אני גם כמובן חלק לו סתירות כי על ימין ועל שמאל, ואומר לו בן כמה הוא, אתה יודע, משפחה, שואל אותו וזה, יש לו 2 ילדות, הוא אמר לי בן 36, ואז פשוט פתאום אנחנו מגיעים לתחנת דלק, ובתחנת דלק אנחנו חוברים לאמבולנס, וכשאנחנו חוברים לאמבולנס, ומשם אני מגיע לסורוקה. בסורוקה אני רואה כבר את כל החברים שלי שפונו, שומע סיפורים, שומע נגיד אופיר אמיר שנכנס לו כדור מפה ויצא לו מפה, ואני יודע גם מאיזה תקריות אלה קרו, כי הייתי איתם, אז כאילו אני יודע מאיפה הם קיבלו כל אחד את הכדור. יצאנו מסורוקה, אחרי סורוקה פשוט הגענו לתל השומר, כי זה יותר קרוב לנו לבית ולהיות מטופלים פה, גם הרפואה יותר קצת טובה יותר, אתה יודע, בתל השומר. היה שם פשוט כאוס, הייתי מעדיף שיטפלו במישהו שהוא פצוע קשה באותו רגע,
מאשר שיטפלו בי בחתיכת בשר שתחזור לחיים מתישהו או אם שהוא או לא שהוא. זהו, ככה ניצלנו, ואחרי שבוע הבנתי לא אחרי שבוע, אחרי יום הבנתי שהחברות של החבר הכי טוב שלי נהדרות, ולפני יומיים הודיעו שהם מצאו אותם ללא רוח חיים, וכל החברים שלנו הטובים, יש לי אין ספור חברים שלא נעים לי להגיד לך, אבל אתה יודע, הם היו ממש כמשפחה, כולם כמשפחה שלי, כולנו כמשפחה שלי, אבל הם היו ממש כמשפחה שלי, אני ממש שומע את ההקלטות שלהם בלילה. לירון ברדה שעוד היה דוד, לירון ברדה, תאיר דוד, מתן קידו, מתן אופיר, כאילו אנשים שהם לא, אנשים שגם הייתי איתם בטיול בדרום אמריקה, שעשיתי להם את הכיף של החיים שלהם, כאילו, ברגע הם לא פה, כאילו, אני שומע הודעות, אין ספור, כאילו, אני שומע את ההקלטות שלהם מחייכים, ואני יודע שהם חייכו עד הרגע האחרון. וזה שאנחנו פה, זה רק נותן לנו כאילו להיות חזקים ולהיות בשבילם. ואני כאילו יודע, אני מאמין בתורה קצת מעבר תורת הפשט, אני לא יודע איך לקרוא לזה, תורה של הפשוטים, אבל אני קצת נכנסתי עמוק, ואני מבין שהן נמצאות בחלים גם אם תעשה לעילוי נשמת או משהו כזה, אין להם לאן יותר לעלות, הם כאילו יושבים ליד אלוהים הכי קרוב, כי הם כאילו גיבורי ישראל. אז אין לי אפילו כאילו מה להגיד ברמה הרוחנית, להגיד להם לאן הם יכולים עוד לשאוף, כי אין לאן. אנחנו נשארנו פה ואנחנו צריכים להילחם עם זה, ואנחנו צריכים באמת להיות חזקים בשבילם, וכנראה שהמלאכה שלנו עוד לא הסתיימה. אנחנו צריכים לספר לכולם מה שקרה שם, או להיות חזקים בשביל המשפחות, או חזקים בשביל החברים. אבל בסוף זה גם אנחנו, איפשהו, איך אמרתי, אני מאוד מאמין בגיבורי על. אז אנחנו גיבורי על, כאילו ליגת הצדק בגדול. כל ישראל זה ליגת הצדק, זה כאילו והנתינה שיש לנו והכל, זה מה שיש לגיבורי על, זה התכונות. וזה אנחנו. תודה רבה שאמרתם את הסיפור שלי, זה לא מובן מאליו. תודה רבה לכם שאתם מצלמים, ותודה רבה הייתי רוצה קודם כל שלא יהיה רוע וכעס ושום דבר שקשור לשליליות בעולם הזה, אבל צריך להיות, אבל לא ברמה כזאת. ותמיד יש רע וטוב, אבל לא רוע. יש רע, אבל לא רוע. ומה שקרה פה זה רוע. ואיך אני אומר ברעיונות שלי בכל העולם, humanity, you need a humanity, כאילו אתם צריכים את האנושיות הזאת, קודם כל זה אנושיות, אחר כך זה להיות בן אדם, לא יודע, בן אדם אולי יש לו קצת ערכים אחרים מאנושיות, אבל קודם כל להיות אנושיים. הייתי, כל האומנים הם חברים שלנו קרובים מהטרנס, מהטכנו, אני רוצה פשוט שידעו ויבינו שאנחנו חיים פה חיים לא קלים, והיינו רוצים רק שקט ואהבה וחיבוק, ושפשוט כולם ידעו את הסיפורים של הזוועות, אבל הייתי רוצה שכולם באמת יחבקו אותנו, וכמו שעכשיו עושים, אבל עוד יותר, זה אמור להיות, אנחנו עם שלא מפסיק לעבור דברים מרוע לב, רוע, אין פה משהו, זה השטן פשוט עלינו חזק. אז פשוט לפזר ולהגיד לכולם שנהיה גיבורים, שפשוט לא רוצה להגיד שירחמו עלינו, אבל שיתנו לנו את הכוח ולהראות את האמת, לא עוד משהו בצד, את האמת, והאמת שלנו מנצחת, האמת שלנו היא פשוט גרועה, שאנחנו חיים במצב עגום כזה, במצב משפיל כזה, שאנחנו
אשכרה צריכים כאילו לא רק לריב על איפה אנחנו חיים, על המדינה שלנו, על הדת שלנו. רוצים אותנו בגלל שאנחנו יודעים, זה לא משנה איפה אנחנו בעולם. שאלו אותי איפה המקום הכי בטוח בישראל. אז אמרתי לה גם שאין מקום בטוח בעולם. המקום הכי בטוח זה ליד האנשים שאוהבים אותך. ואם אתה נמצא לידם, אז זכית. Soldiers, don't give yourselves to brutes, men who despise you, enslave you, who regiment your lives, tell you what to do, what to think, and what to feel, who drill you, diet you, treat you like cattle, use you as cannon fodder. Don't give yourselves to these unnatural men with machine minds and machine hearts. You are not machines, you are not cattle, you are men. You have the love of humanity in your hearts. You don't hate, only the unloved hate, the unloved and the unnatural. Soldiers, don't fight for slavery, fight for liberty. The kingdom of God is within man, not one man nor a group of men, but in all men, in you. You, the people, have the power to create machines, the power to create happiness. You, the people, have the power to make this life free and beautiful, to make this life a wonderful adventure. Then in the name of democracy, let us use that power. Let us all unite.